מה הצפי להמשך בכל הרפורמה שאתה מתכנן? אני מחויב להשלים את הרפורמה במלואה, וכפי שאמרתי, גם על פי עקרונות היסוד שקבעתי בתחילת הדרך. נעביר את החוק בעניין הוועדה לבחירת שופטים עד תום המושב הזה, כך שאנחנו נהיה במציאות אחרת לגמרי במערכת המשפט. מה לגבי האפשרות שבג"ץ יפסול את החוק? אני חושב שאין שום הצדקה לדבר כזה. בעיניי זאת תהיה חציית כל קו אדום. אנחנו בוודאי לא נקבל את זה.